אז מה קורה חברים, כאן משה, והיום אנחנו במשחק אופנועים מלא משוגע. לא יודע איך להסביר אותו. יאללה, תנו לייק, תעברו את הפעמון ותרשמו לערוץ. יאללה, בואו נתחיל במשחק. יאללה, בואו נראה איך משחקים בו בכלל. כאילו התקדמתי טיפה, אבל לא משנה. יאללה, נו. וואו, לא התחלה? אני רואה לי שתקח את זה, תקח את זה. בוא נראה את זה. וואו, עוד שנייה, עוד שנייה. בואו, הצלחתי, יופי. יופי, רגע, בואו. אבל לא! שיט! יש לך! אוה, יש לך זה. אוקיי, עכשיו קוראים לי לראש שלא תקרה. אוי, אני אשים את זה ככה. אוקיי. אוקיי, לא חושב. מה זה חברות יש לו בדפוק הזה? אוי, איך את זה פה? גיל! עבד! אוקיי, עוד נשאר. אוקיי, אוקיי, לא. אוקיי, אוקיי. שיט, נו, רק יותר גבר, יאללה. אוקיי. הוא גבר על המשחק הראשון. אוקיי, יותר לא כזה. Oh my god! Whoa! What's this? Yo, this is... You're cheering here. What's this? Oi! No! Oh, I'm gonna find myself in the video. Полтам. Эхо вообще, это голову. О, это. Ну. Ну, это пал, бум. Да, это пал. Угу. Не могу сделать. אוי, איזה מסכן. אני פה, בוא נעשה פה פעמים. אוי, קיבלתי משהו. לא פעמים. שכם פרטיפו. וואו, איזה מזל. Hello, that girl. Oh, zero. Wait, that's for the. What is coming? Whoa, it's not. לא, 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 אוי, זה מפעל.
לא, לא רע לי. יאללה, יאללה. נו. עכשיו נשאר על זה. Okay.
ומה, מאיפה הגיע הכינון הזה? יאללה. נו, טוב, נשאר לערוץ קצת הבא, יאללה, ביי.